ספרים, ספרים, ספרים. בואו קבלו 3 ספרים מומלצים לאנשים עם חרדה, שיוכלו אולי לעזור לכם להבין כמה דברים על עצמכם. אז פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לתת לכם המלצה ל3 ספרים שיכולים לעזור לכם להתמודד עם חרדה. עכשיו, זה לא ספרים ספציפיים על חרדה, לא ספרים שעוזרים או נותנים כלים בנושא חרדה, יש הרבה ספרים כאלה, אין לי איזה משהו ספציפי להמליץ לכם שעזר לי במיוחד. אני רוצה דווקא להמליץ על ספרים שיכולים לעזור לכם לקבל הרבה יותר תובנות וכלים אחרים, לא בנוגע לחרדה עצמה, אלא בנוגע לשיפור החיים שלכם, שזה מה שיוכל לעזור לכם לצאת מהחרדה. לא רק כלים פשוט להתמודד עם החרדה עצמה ספציפית, אלא יותר להבין מה הגורם לחרדה, ולפתור אותו נקודתית בעצם מהשורש. אז יש לי פה 3 ספרים מהממים שאני מאוד אוהבת אותם, ואני גם ממליצה עליהם לאנשים שאני מלווה. ומאוד פשוט למצוא אותם, הם די נפוצים, די מפורסמים, אפשר למצוא אותם בסימצקי, בצומת ספרים, ואפשר גם לבדוק בספרייה העירונית אולי להשאיל בחינם, או שאולי בספריית שנייה, ואז יהיה זול יותר. אז בואו נתחיל ככה עם הספר הראשון. הספר הראשון זה חוכמת האדישות של מרק מנסון. נצלת ככה אולי קצת התאורה מפריעה. בכל מקרה, חוכמת האדישות של מרק מנסון, או האומנות העדינה של לא לשים גישה בלתי צפויה להצלחה בחיים. זה רב מחר עולמי, ספר מאוד מוצלח, קיבלתי עליו המלצה מחברה, ושמעתי עליו די הרבה, ושמעתי על הרבה אנשים שקראו אותו. ספר מעולה, זה בעצם, אם אתם overthinkers, כאילו, אתם חושבים הרבה על כל דבר, וכזה מאוד אכפת לכם מכולם ומהכל, וכזה תמיד להיות בסדר, ושהכל יהיה בסדר, ושכל הזמן יאהבו אתכם, וזה, הספר הזה יוכל לעזור לכם, ספר מעולה. הספר השני שאני רוצה להמליץ לכם, אז זה מי הזיז את הגבינה שלי? מי הזיז את הגבינה שלי? של דוקטור ספנסר ג'ונסון. דרך נפלאה שעזרה לי מיליונים בארץ ובעולם להתמודד עם שינויים בעבודה ובחיים. אז ככה, אם אתם מרגישים שאתם תקועים באזור הנוחות שלכם, אתם לא יכולים לשחרר, זה ממש קשה לכם, כאילו כל שינויים, יציאה מאזור הנוחות עושה לכם לא טוב, אז הספר הזה יוכל לעזור לכם. אולי אני אקרא לכם ככה קצת את מה שכתוב מאחור, כדי שאולי זה ייתן לכם קצת הסבר על מה הספר. למי שעדיין לא קרא את הספר המדובר ביותר בעשור האחרון, ניתנת אותה הזדמנות נוספת. לא ייקח לכם הרבה זמן לקרוא אותו, אבל התובנות הייחודיות כפי שהעידו מיליוני קוראים, יישארו איתכם לתמיד. מי הזיז את הגבינה שלי הוא סיפורם המשעשע של 4 טיפוסים, 2 עכברים ו2 גמדים שמייצגים 4 דרכים להתמודד עם שינוי. הם חיים במבוך ומחפשים את הגבינה שתגרום להם אושר. 4 הטיפוסים נמצאים במידה כזו או אחרת בכל אחד מאיתנו, והגבינה היא כמובן מטאפורה לכל מה שאנחנו רוצים להשיג בחיים. אם זו עבודה טובה או מערכת יחסים מספקת, אם זה כסף ומעמד או דווקא שקט נפשי. שינוי יכול להיות ברכה או כללה, תלוי איך בוחרים להסתכל עליו. כאן תוכלו ללמוד כיצד להתמודד עם שינויים ומהי הדרך המתאימה לכם ביותר. קיצור, ספר מעולה. אני זוכרת לפני יותר מאיזה 20 שנה, תשמע מה זה הרבה, כן, אבל לפני איזה 20 שנה אני זוכרת שהיה את זה בספרייה של אמא שלי. אני זוכרת שלאמא שלי היה את הספר הזה, הוא לא היה נראה ככה, הוא היה לבן, אבל אני זוכרת שהיה את הספר הזה, ואני כמובן הייתי קטנה מדי בשביל לקרוא אותו. אז באמת ספר שהוא מאוד מוצלח כבר הרבה שנים. עכשיו לקלאסיקה. והספר האחרון שאני ממליצה כל הזמן, ואני ממש אוהבת את הספר הזה, כאילו אני גיליתי אותו ממש מאוחר, ובמקרה קיבלתי עליו המלצה ממטפלת, אז גיליתי אותו בשלב די מאוחר, ווואו, הוא כאילו ספר מעולה, סגר לי הרבה פינות בהבנה שלי על עצמי ועל מטופלים ועל זה. בלי יותר מדי מתח, בואו רגע שנייה רק נחשוף את הספר. הדרמה של הילד המחונן, של אליס מילר. בגדול הספר הזה
קודם כל, לא צריך להיות ב100% הזדהות איתו. קראתי אותו ואני מזדהה עם הרבה דברים שלו, אבל לא 100%, וזה בסדר, זה לא כאילו שחור או לבן. תזכרו, בשחור או לבן יש מלא גוונים של אפור. הוא בעצם מדבר על הילדים האלה שהיו הילדים הטובים, הילדים שבאמת היו הילדים הכי טובים בעולם בשביל ההורים, או לפחות ממש השתדלו להיות כאלה. שהם בעצם גדלים להיות אנשים מרצים באופן לא מודע, וגדלים, הם בעצם בדרך כלל יהיו מטפלים, או אפילו הפסיכולוגים של כולם, והם מאוד מאוד ירצו לעזור כל הזמן, זה באופן מאוד מאוד ניכר, אבל בעיקר מה שמעניין פה שהיא מדברת על זה שזה יכול ליצור חרדות ודיכאונות. זה מכניס ללולאת חיים לא נכונה, אין התנסות בכאב בצורה בריאה, אין התנסות בכעס בריא, ואז בעצם במהלך הטיפול המטפל צריך ליצור את זה עם המטופל. בכל מקרה ספר ממש מעניין, אולי אני טיפה אקרא לכם את מה שכתוב מאחור. הדרמה של הילד המחונן, כלומר הילד הרגיש והערני, היא שהוא מקדים מאוד לקלוט את מה שהוריו מבקשים ממנו, נענה להם, מתאים עצמו לדרישותיהם ומוותר על צרכיו שלו. כן, אם אתם מרגישים שאתם מזדהים עם זה, שלפעמים אתם מוותרים על עצמכם ועל הצרכים שלכם ועל הרצונות שלכם, אתם מתגבשים ואתם אומרים, אני יכולה לספוג את זה, אבל כאילו אני אשרת את הצורך של הבן אדם מולי על חשבוני, כאילו אני בסדר, אני עוד אסתכלת עליו קודם, זה בדיוק זה. שאני יודעת לקלוט אנשים לפני שהם מדברים, אני מאוד מאוד ערנית למה אנשים מרגישים בלי שהם אומרים ולצרכים שלהם וזה, אז זה בדיוק זה חברים, זה בדיוק זה, יש הרבה אנשים שהם כאלה, אבל זה פשוט עניין, זה, לא יודעת אם תורשתי זו המילה הנכונה, אבל זה עובר כי ככה ההורים שלכם גדלו, ואז ככה גם גידלו אתכם. ככה אתם תגדלו את הילדים שלכם, זה יעבור, זה פשוט יימשך, עד שמישהו ישבור את השושלת ויטפל בזה, ויפסיק להיות כזה. הוא חש באופן תת-הכרתי שאין הוריו אוהבים אותו בזכות עצמו, אלא כממלא אחר ציפיותיהם. מכאן סבלו הדומם של הילד שביטחונו העצמי מתערער, וגוברת נטייתו לאבד את העצמי ואת הדרכים למציאת העצמי האמיתי. תקשיבו, לספר מעולה, תקראו אותו כמה פעמים. הוא קשה לקריאה, הוא לא כזה גדול, אבל הוא לפעמים קצת קשה להבין דברים, אז תדלגו, תמשיכו לקרוא, כי הכותבת מסבירה בכל מיני אופנים. אוקיי, אני ממשיכה לקרוא לכם כי זה מעניין. זה רק התקציר מאחור, אני מקריאה לכם. אי יכולתנו לבטא את הכעס שנצטבר בנו כלפי הורינו, מחמת סדר עניינים מעוות זה, הוא מקור ההרסנות הטבוע בנו מילדותנו. המחברת מתארת גם את מצבם הטרגי של ההורים שאינם מצליחים להיענות לצרכי ילדם, אינם מתאימים את עצמם אליו, ושוכחים שגם בילדותם נאלצו להסתגל לדרישות הוריהם. זאת אומרת, בעצם ההורים משכפלים את אותו דפוס שהוריהם היו כלפיהם, שלא יכלו להתאים את עצמם לצרכים של הילדים שלהם, ולכן זה קורה אותו דבר, והילד פשוט לומד להתאים את עצמו לצרכים של הוריו, וכשהוא יהיה הורה, אז בעצם הילד שלו יצטרך להתאים את עצמו לצרכים של ההורה. זה ככה השושלת. אני ממש ממליצה לספר, זה באמת שהוא מעולה, בעיקר אנשים שעם חרדות, הרבה פעמים זה מגיע מהילדות, לא סתם שואלים על הילדות, ואנשים לא רוצים ללכת לטיפול עכשיו ולדבר במשך שנים על הילדות שלהם ועל אמא ועל אבא וכאלה וזה בסדר, אז הנה פה פתיח התחלתי, ספר, שיוכל לעזור לכם לבד להבין דברים על עצמכם, וזה יעשה לכם הקשרים. אתם תקראו את זה ופתאום תגידו, וואו, ואני זוכרת שהיה לי פעם ככה, ואני זוכרת ככה, ואני זוכרת שהרגשתי ככה. אז כזה, זה מעביר אותך איזשהו תהליך עם עצמך. זהו לגבי ספרים בנושא על חרדה, אנשים חרדות שאני חושבת שהספרים האלה יכולים לתת להם ערך הרבה יותר אפילו מלקרוא ספר שנותן טיפים וכלים לאיך להתמודד עם חרדה. אם יש לכם ספרים שאתם בעצמכם ממליצים, אז תרשמו כאן בתגובות. אם הסרטון הזה עזר לכם, עניין אתכם, תעשו לייק כדי שיגיע לעוד אנשים ויוכל גם לעזור להם. ואם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לרצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!